השבוע בסדר חברתי. המלחמה בעיצומה ואיתה מתגברים הקולות האחרים. אני חושבת שאני שילמתי מחיר מספיק גבוה. אני באתי את הבן שלי, יש לי זכות להגיד, להפסיק את ההרג. הפגנות בארץ ובעולם נגד המתקפה בעזה. יש אפשרות לחיות בביטחון בלי לעשות מבצעים צבאיים ופשעי מלחמה. דהמש, כמקרה מבחן לאפליה ממסדית כלפי ערבים בישראל. הם לא מכירים בנו, אנחנו לא משלמים מיסים, לא משלמים כלום, כי הם לא רוצים שלא יכירו בנו. הצטרפו לאירועי מחאה שקטים נגד המלחמה. הציבור, גם הישראלי וגם הפלסטיני, נוטה להסתכל על המציאות דרך חור המנעול של הפיגוע האחרון. והם לא עושים לעצמם חשבון של מה היה קודם ומה יהיה אחר כך במעגל הדמים האינסופי הזה שמתגלגל. תוכנית הכשרה לכתבי וידאו בטלוויזיה החברתית. סדר חברתי, מהדורת האקטואליה של הטלוויזיה החברתית. מתחילת האירועים האלימים בחודש יולי, קיימים קולות חדים וברורים נגד האלימות, המלחמה והסתה. קולות אלו כמעט ואינם נשמעים בתקשורת המרכזית, ואם כן, הם ממוסגרים כקולות הזויים. בחרנו לפתוח את המהדורה דווקא איתם. מי שגדל בצד אחד, גדל על זה שהוא צודק. אתה לומד את זה בבית ספר, אתה לומד את זה בתנועת נוער, אתה לומד את זה בצבא, שאתה צודק. האמת היא מורכבת. אני חושבת שהרבה מאלה שאתה שומע את ההתלהמות של של המלחמה, זה אנשים שמצליחים לא לראות שם פרצופים, לראות שם רק את משגרי הטילים. ואז הם מדברים כמו שהם מדברים. אם כמוני הם היו מכירים אנשים שם, אני חושבת שההתלהמות הייתה קצת פחותה. מתבצעים פשעי שנאה כנגד ערבים לא מאתמול בערב בירושלים, תקופה מאוד ארוכה, זה עובר לנו מעל הראש. אני חושבת שאני שילמתי מחיר מספיק גבוה. אני באתי את הבן שלי, יש לי זכות להגיד, להפסיק את ההרג. זה נורא קל לשלוח את הילדים של אנשים אחרים לצבא. אני תמיד אומר שהרוצח של הבת שלי לא נולד רוצח. משהו הפך אותו להיות רוצח. משהו גרם לו לאבד את שפיות דעתו ולכעוס כל כך עד שהוא לא היה מסוגל לראות בילדה שלי שום דבר מאשר יהודייה שצריך לראות אותה. באנו לפה לחבק את משפחת אבו חדיר ולהגיד להם שאנחנו מתאבלים ביחד איתם ומתביישים. אנחנו רוצים לחיות בשקט. זאת העיר שלנו. אנחנו מגדלים פה ילדים, אנחנו מתבוננים לשכנים שלנו בעיניים, מחייכים, מתחבקים, אוהבים, אהובים. אנחנו לא רוצים לאבד את זה. אנחנו לא מאמינים במלחמה. נמאס לנו שמשתמשים בנו למלחמות פוליטיות, נמאס לנו מההסתה. אנחנו רוצים להגיד לא, זהו, מספיק. כל המציאות של החיים בישראל שמבוססת על הפרדה בין הערבים ליהודים, סופה תמיד מלחמה, סופה שנאה. להתחיל מגיל קטן מאוד, לחנך את האנשים שהנה ערבים ויהודים יכולים להיות ביחד, ויש להם הרבה מן המשותף, ורק החינוך המשותף ורק החיים המשותפים יכולים לקרב בין שני העמים ולקרב את השלום ואת סוף הכיבוש. והתקשורת, הרבו מה שקורה בעזה, למה אתם מכחישים? מגיע לנו לקבל תמונת מצב מלאה, לא מצונזרת, לא סקרילית. לא נמאס לכם מהסכסוך הגברי המתלהם ארוך השנים? לא נמאס לכם? הרי עד עכשיו לא ראיתי עזתית אחת ששגרתי לסדרות. ואף לא ראיתי ישראלית אחת שהפציצה את שמי עזה. אך אני רואה הרבה שכול אמהי בשני הצדדים. אנו
מהוות יותר ממחצית האוכלוסייה. די להרחקתנו מתהליך קבלת ההחלטות. אני חושבת על הילד בן העשר, שאתמול טיפח את חייו בעזה, מה היה לו בחיים הקצרים האלה? שלוש מלחמות, פחד אינסופי, הפחד הזה מהטיל הזה שבסוף גם הרג אותו. והילדה הזאת, הילדה בת השבע, החברה של אילי, שגרה גם היא בסדרות, שיושבת שם וגם היא, זה כל מה שהיא מכירה. בעזה יש בני אדם, פה יש בני אדם, אנחנו לא הולכים לשום מקום והם לא הולכים לשום מקום. הפתרון לטווח ארוך והפתרון לייבש את הביצה הזאת זה רק לדבר, רק לשוחח. המחאה הישראלית ברחובות נגד המלחמה עלתה בסוף השבוע מדרגה. עשרות פצועים ועצורים בעקבות ההפגנות בערים הגדולות ברחבי המדינה מלמדים על מציאות חדשה אלימה הרבה יותר מבעבר. בשמאל טוענים לפגיעה בחופש להפגין ולסתימת פיות, בימין טוענים לעליית מדרגה בבוגדנות השמאל. המשטרה מצידה ממשיכה לתגבר כוחות כתוצאה ממחדלים שהובילו לאלימות כלפי מפגיני השמאל, ערבים ויהודים. פורח לא פוחד נגד מלחמה צועד! איך מסתכלים עלינו בעולם? תסתכל פה, מפה לכל העולם זה הולך. ובשעת מלחמה, כשבאמת חיילים של כולנו נמצאים שם ומגינים עליהם וגם על הדמוקרטיה, זה מראה לא מלבב ואסור היה שזה יקרה. אני מבין שקשה לאנשים לשמוע דברים קשים נגד המדינה שלהם, ודווקא בזמנים קשים צריך להיות יותר סובלנים ולשמוע קולות אחרים. אצלנו, ואחר כך הורגים אותנו, על מה אתה מדבר? אנחנו רוצים שאף אחד לא יסבול. אבל מי מתחיל? אני גרה בישע. היא באה לפה מעוטף עזה, היא תחת הפצצות, היא סובלת. היא באה כדי להגיד לנו שכואב לה. ואני רוצה להגיד לה שאנחנו איתה. כלומר, אנשים צועקים סיסמאות שאומרות את השמות של הערים בעוטף עזה, כי הלב שלנו יוצא לאנשים שם שסובלים מהפצצות. אנחנו רק אומרים שהדרך היא דרך אחרת. יש אפשרות לחיות בביטחון בלי לעשות מבצעים צבאיים ופשעי מלחמה. זאת אפשרות שאנחנו לא שומעים עליה וצריך לשמוע עליה. ממשלת ישראל של בנימין נתניהו היה לה מספיק שנים לצאת ביוזמה מדינית ולדאוג שיהיה כאן שלום. היא מגינה על עצמה בכיפת ברזל, היא צריכה להגן על מדינת ישראל ועל המזרח התיכון בכיפת ברזל מדינית. בזמן מלחמה שוטפים את המוח לכולם, ואני רוצה לשמוע את הקולות האחרים, ואני רוצה להשמיע את קולי למרות שאני זקנה מאוד. פעם מפלגת העבודה הייתה יוצאת להפגנות נגד המלחמה, היום אפילו מרץ אני לא כל כך רואה פה. נכון שזו מדינה דמוקרטית, אבל שבאים ואומרים צהל או ארגון טרור, נמאס מהם. במדינות אחרות, כמו בסוריה, שילכו להפגין שם, נראה אם אסד לא היה מוריד עליהם איזה חבית נפץ. כאן, הצבא הכי מוסרי שיש לנו בעולם, ובאים כאלה חולרות, ופשוט מדברים ואומרים מה שהם רוצים. בדמוקרטיה, אנשים שלא מסכימים עם השלטון, יש להם זכות מובנית לומר את זה. ובחיפה, הפגנות משותפות של יהודים וערבים נגד המלחמה עוררו פעילי ימין לאלימות קשה כלפי המפגינים. זרקו עלינו אבנים, זרקו עלינו בקבוקי זכוכית, זרקו עלינו בקבוקי מים מלאים. אני מודאגת מזה שיש פה מחנה שחושב שלבן אדם שחושב אחרת אסור להביע את עמדתו. ואני יותר מודאגת ממה שהמשטרה עשתה אתמול. המשטרה נתנה לימין להשתולל בצורות שאסור היה לתת לו להשתולל. אחרי האבן הראשונה היה צריך להפעיל את התותח מים, לא אחרי 3 שעות. עלה בדעתי, כאילו הם יזהו שאני ערבי וידעו שאני ערבי, זה כאילו מה יעשו לי, אם יעשו לי לינץ', לא יעשו לי לינץ', כאילו, וזה היה ממש מפחיד וראיתי את המוות בעיניים. ובעולם, לצד תמיכה בממשלת ישראל, התקיימו גם הפגנות נגד הממשלה. להחרים את ישראל, לשחרר את פלסטין, ישראל ונתניהו טרוריסטים, אלו מקצת הקריאות שהשמיעו כ-3,000 מפגינים ערבים ואירופאים בהפגנה שהתקיימה ביום ראשון באמסטרדם. המפגינים דרשו כי הכוחות הישראליים יסוגו באופן מיידי מהרצועה. הפגנות דומות התקיימו גם בבריסל, בלונדון ובפריז. צווי הריסה ופינוי תושבים ערביים מביתם נראים כביכול כמשהו שאינו קשור למצב האלים הפוקד אותנו, אך אי אפשר להסביר את המחאה של האוכלוסייה הערבית בישראל נגד המלחמה, הגזענות וההסתה, מבלי לחשוף את מוקדי האפליה. הנה דוגמה. הכפר דהמש, הנמצא בין לוד לרמלה, קיים עשרות שנים.
הבתים תחת איום הריסה ופינוי, למרות שאין מחלוקת כי התושבים הם הבעלים על האדמה. העילה החוקית להריסה היא כי הקרקע מיועדת לחקלאות ולא למגורים. לתושבים היהודים שגרים בסמוך, המדינה שינתה את ייעוד הקרקע בדיעבד. תושבי דהמש נותרים עם מאבקם ועם התקווה שמישהו בחלונות הגבוהים ישנה את ההחלטה. משהו? כן, בטח שם, מה זה? אמא, מתי הולכים להרוס? אמא, למה הולכים להרוס? אמא, למה הורסים? מה עשינו? מה? החודש היה אמור להתקיים דיון בבית המשפט השלום בלוד להפשרת צווי ההריסה שהוצאו ל-16 מתוך 70 בתים, כמעט רבע מהכפר הלא מוכר דהמש, הסמוך לרמלה. הבית הזה נבנה לפני קום המדינה. גיסי עכשיו אולי בין 67, 8, הוא נולד כאן. בבית הזה הוא נולד. גם לפרידה יש צו הריסה על הבית. היא מתגוררת עם משפחתה במקום כבר 25 שנה, עם בעלה יליד הכפר ולהם 8 ילדים ו4 נכדים. אחדים מבתי דהמש נבנו עוד לפני קום המדינה. האדמות בבעלות התושבים בטאבו, ומשויכות לתחום השיפוט של המועצה האזורית עמק לוד. על האדמות הם משלמים מיסי שבח ומקרקעין, אך הרשות מסרבת לגבות ארנונה. הם לא מכירים בנו, אנחנו לא משלמים מיסים, לא משלמים כלום, כי הם לא רוצים שלא יכירו בנו. השטח שמיועד לחקלאות לא אופשר למגורים, ומצוקת הדיור הובילה את התושבים לבנות ללא היתר. הם אף הגישו תוכנית מתאר ליישוב מטעמם, אשר נדחתה על ידי הוועדה הארצית לתכנון ובנייה. כמה שכונות נבנו ברמלה, בלוד, שאסור לנו לקנות, אסור לנו להזכיר. בחוזה מחתימים אותם, אסור לכם לא להזכיר ולא למכור לערבים. צריך שירותים, בתי ספר, השפעה, תאורה, חשמל. אתה באת בקיץ, וואו. סביון עכשיו, לעומת החורף. חורף פה אתה לא יכול ללכת. אתה לא יכול ללכת, לא ברגל ולא באוטו. רק מסחריות. ביישוב פרדס ניר, הסמוך לדהמש, הקרקע החקלאית דווקא כן אופשרה למגורים בדיעבד, לאחר בנייה ללא היתרים. נשאלת השאלה, למה לא בדהמש? אם הייתה משפחה יהודיה, הם היו גרים כאן. או היו איזה מתנחלים שהיו מתגוררים בבית הזה. נראה לך שהיו באים כל שני וחמישי עם צו הריסה? לא נראה לי, אני בספק. זה כמובן שזה ברור, זה מדיניות פשוטה, גזענית, בכל הארץ. דהמש זה פשוט אולי אחד המקומות היחידים שלא מוותרים על המאבק שלהם ועל הזכות הכל כך פשוטה הזאת. האיום בהריסת בתי התושבים הפך למוחשי כבר לפני 4 שנים. אך מאבק ציבורי שכלל מחאה משותפת של יהודים וערבים, בצד מאבק משפטי, הובילו להקפאת צווי ההריסה למעשה עד היום הזה. השופטת, הפסיקה שלה הייתה בעצם מאוד פשוטה. היא אמרה, רגע, נראה שיש פה מאבק להכרה בכפר הזה. טענת בית המשפט הייתה כי בטרם דנים בצווי ההריסה יש לדון במעמדו החוקי של הכפר, לאור תקדים פרדס ניר הסמוך, דבר שעשוי לייתר בהמשך את צווי ההריסה. מישהו מנסה ללבות את האווירה, זה די ברור, זה מאוד מפחיד. אנחנו לא יכולים לגרום לזה לקרות, שירסו בתים והרוחות יתלטו עוד יותר. הילדים פה רואים את הבתים של ההורים שלהם ושלהם נהרסים עשור אחרי עשור. התחושה של הדחיקה, גם הכלכלית וגם הגזענית, אנשים, אין ספק, אנחנו רואים את זה בכל הארץ. אנשים מגיבים עכשיו הרבה יותר בתוך ייאוש וכעס ופחד, מרגישים שאין להם מה להפסיד. אם ירסו את הבתים האלה גם, אני בטוח שזה יוביל להתפרצות אלימה. אנחנו חייבים לעצור את זה. בינתיים התכנסה ועדת גבולות לדון בשיוכו המוניציפלי של הכפר, ובכך להכיר בו. בין יתר ההצעות שנדונו בוועדה, היה סיפוחו של דהמש לתחום השיפוט של עיריית לוד. רעיון שהתושבים מתנגדים לו נחרצות. אם הייתם עוברים ללוד, לא היה הריסות. למה? למה ללוד? אם נעבור ללוד, למה לא יהיה הריסות? לוד זה לא עיר שיש בה... שקודם כל תפתור את הבעיות שלה. תראה, אנחנו קשורים לרמלה יותר. אנחנו לומדים ברמלה, הכל ברמלה. אני לא מחפש שגם שלא יהרסו לי, אני מחפש גם...
החיים. כאמור, הדיון בבית המשפט בעניין צווי ההריסה בדהמש נדחה ל-22 בספטמבר לאור המצב הביטחוני. הפעילים החברתיים עוקבים בדריכות אחר ההליך המשפטי ויצאו למחאה בשעת הכושר, כפי שעשו בעבר, ובכך הצליחו לדחות פעם נוספת את רוע הגזרה לפינוי תושבי דהמש מבתיהם. לאפליה נוספת כלפי האוכלוסייה הערבית החיה בישראל נחשפנו השבוע. 100,000 אזרחים בדואים מתגוררים ברובם במבנים עיריים, פחונים וצריפים, ללא הגנה מפני הרקטות, ללא מיגוניות, מקלטים או ממדים. בנוסף, הכפרים הלא מוכרים נחשבים שטחים פתוחים ויש חשש כי כיפת ברזל אינה מיירטת טילים באזורים אלו. בתחילת השבוע השיב בגץ לעתירה דחופה שהגישו הבדואים וארגוני זכויות האדם בדרישה למגן את התושבים במיגוניות. בפסק הדין נכתב כי בגץ לא מצא עילה להתערבות במדיניות המיגון הנוכחית של היישובים. פסק הדין ניתן יום אחרי שטיל פגע והרג את עודה אלוואג', אזרח בדואי, ופצע את בני משפחתו. אם אתם מזדהים עם המסר של פיוס ואי לוחמה, אך לא רואים את עצמכם יוצאים לזעוק ולהפגין, תוכלו להשתלב בפעילויות מסוג אחר. פורום המשפחות השכולות הישראלי-פלסטיני מקיים מזה כשבועיים פעילות ברחבת הסינמטק בתל אביב תחת הכותרת כיכר השלום. בכל ערב מתייצבים חברי הפורום באוהל הדיאלוג, מספרים את סיפורם ומקיימים דיאלוג עם הציבור. ביום רביעי התקיים ערב בסימן נשים, בו יושם דגש על ההשפעה הייחודית שיש למצבי מלחמה על נשים, וכן על תפקידן המיוחד בתהליכי יישוב סכסוכים. בירושלים, קהילת יד ביד, הדוגלת בחינוך דו-לאומי ודו-לשוני, מקיימת צעדות משותפות של יהודים וערבים בשעות הערב בפארק המסילה. אין מדובר בהפגנה, אלא בצעדת משפחות יהודיות וערביות במרחב הציבורי, כדי לבטא אמירה של שותפות, במיוחד בימים אלו. ולפני סיום, צפייה בתוכניות החדשות והאקטואליה בטלוויזיה וברשת לא פעם מקוממת אותנו כאקטיביסטים. כמה פעמים חזרנו מהפגנה או פעולה ישירה והתאכזבנו מהסיקור שלה. כמה פעמים חשבנו שהנושא שבחרה התקשורת לסקר הוא שולי וחילנו יש סיפור אחר לגמרי שאותו צריך להעמיד במרכז. בימים אלו נפתחת הרשמה לתוכנית הכשרה של כתבי וידאו בטלוויזיה החברתית. התוכנית מיועדת לאקטיביסטיות ולאקטיביסטים שמעוניינים לפעול יחד כקבוצה, ללמוד וליצור כתבות וידאו ולהתפתח באופן מקצועי בתחום, תחת המטריה של הטלוויזיה החברתית. פרטים על התוכנית באתר הטלוויזיה החברתית. עד כאן סדר חברתי להפעם. נתראה במהדורה הבאה.